קבלו את רוכל! זה מעצבן הקקי הזה? קבלו בבקשה את רוכל! חבר'ה, שקט, יש מערכון. קקי, בבקשה. מוטי, צלם ישר. מוטי! אני טורפת עלייך! תלמידים! היום אנחנו נלמד שיעור על... פסח! פסח! מה זה אומר פסח? ילדים... יוקנת, מה אומר פסח? אני טורפת עלייך! אני אספר לכם היום על יציאת מצרים. היה אחד במצרים שקוראים לו פרעה, שהוא חשב את עצמו הוא חשב את עצמו למלך. אבא שלי אמר שפרעה הוא אחלה. איזה אחלה, הוא קיחסה. אבא, ראש! השיר. שלוש ארבע. יש תחושה יהיה ערב טוב, שהערב יהיה ערב טוב, שהערב יהיה ערב טוב טוב טוב